חושב שפתח אותו משחק מצוין. פתחנו מלחץ על היריב, הפקדנו גול בדקה הראשונה. 60 דקות יכולנו גם להגדיל את התוצאה ל-3-4-0 עם החמצות. אחרי זה האדום קצת שיבש לנו את התוכניות, אבל אני מאוד שמח שב-30 דקות, 35 דקות אחרונות, ידענו לשמור על התוצאה, ואני מאוד גאה בבחורים, ונתכונים ליום שלישי. מאוששים את השחקנים, וזה הדבר הכי חשוב, ואנחנו נכנסים לרצף של משחקים. מאושש את השחקנים, נעשה כל מה שצריך כדי להגיע מוכנים למשחק שהוא לא פחות חשוב.